שלום, קוראים לי חנה סרויה ואני אחות במקצוע. תמיד נמשכתי לתחום הזה של חיתוך ועיצוב בפירות, וזה היה החלום שלי. בתקופה האחרונה היה לי קצת זמן לאפשר לעצמי לחלומות להתממש, ולקחתי את הקורס של דובדבנית, ואני מרגישה שעשיתי את הבחירה הכי טובה בחיים שלי. רציתי ללמוד את הקורס הזה בשביל תרפיה, שחרור, לתת במה לכישרון שלי ולהוציא את הכישרון לפועל, ובלי קשר לזה פתאום שמתי לב שאני פשוט נשבת לזה, והתחלתי למכור מגשים ולעצב ברים לאירועים ולהכניס כסף מהצד בנוסף. כבר כיסיתי את הקורס והיום אני מרוויחה כסף מחיתוכי פירות וגם נהנית על הדרך, וזה תרפיה בשבילי. בתחילת הקורס לא הבנתי בכלל איך אפשר לעצב ברים ולגלף דיוקנים בלי ללמוד את זה אחת ליד השנייה, ואיך בכלל אני אוכל להגיע לרמה הזאת. אבל עם הקורס של דובדבנית הכל אפשר. הקורס הזה מעניין בטירוף, מוגש בצורה הכי ברורה שיש, נותנת כלים פרקטיים ומעשיים וטכניים כדי לצאת לדרך עם גב חזק, וזה מה שאני הרגשתי. קיבלתי את כל הכלים שאני צריכה כדי לצאת לדרך. היום המותג שלי נקרא ארטפרי, ואני מגישה מגשי פירות וברים ומעצבת ברים לאירועים ברמה גבוהה עם הרבה ביטחון וסיפוק, כי לקחתי את הקורס הזה שבעצם נותן את כל הכלים שאת צריכה כדי לצאת לדרך בצורה בטוחה. אז כל מי שמתלבטת, אל תתלבטו, תיקחו את הקורס ותתחילו ליהנות גם מהשחרור והסיפוק העצמי שאתם תקבלו מהמעשים שהתוצרים שלכם, וגם מהכנסה כספית עם רווח. יכול להיות שתוכלו לאפשר לעצמכם גם דברים שלא אפשרתם בעבר מבחינה כלכלית, כי המקצוע הזה מכניס. אז תהנו ותצליחו.